עשיתי יצירה משתנה כזו, מוזרה קצת. חנוכה שמח. יש חנוכיה, בצד סביבון, מסגרת חמודה. תוך שנייה אני יכולה להדליק את כל הנרות של החנוכיה שלי. הנה, בבקשה, זה כבר ערב והחנוכיה כבר עם הנרות. נעשה את זה עכשיו ביחד. אנחנו צריכים שתי עיגולים. ושלהכין שתי עיגולים, אני משתמשת בצלחת חד פעמית. יש לי שתי בריסטולים. אני לא מפרידה ביניהם. שמה צלחת חד פעמית. מאיר עושה עיגול. וגם אני גוזרת עכשיו לפי קו בו זמנית. ושיהיה בבת אחת יהיה לי שתי עיגולים. אני גוזרת. עכשיו... גם שכחתי להגיד לכם שאנחנו צריכים סיכה אחת מתפצלת. אני אראה לכם מה זה. גזרתי, יצא לי שתי עיגולים. עוד מעט, יצא לי שתי עיגולים. עכשיו, מאוד חשוב עכשיו למצוא את האמצע. עכשיו, כדי שלמצוא אמצע, כמובן אני צריכה לקפל עיגול אחד באמצע. הנה אני מקפלת. ואני לא מקפלת עד הסוף, אני מקפלת פה ככה, רק מסמנת את המרכז. כי פה יהיה לי חור לשיחה. אז עכשיו אני יכולה כבר לעשות חור בעדינות, ככה עם מספריים. גם אני בודקת איפה האמצע פה, גם אני... רק פה אני לוחצת כדי שלדעת איפה האמצע, הנה זה אמצע. עכשיו אני עושה פה חור, ככה, ואז אני בודקת האם יכולה להכניס שיחה, כן. זה עיגול, ואז אני צריכה גם לעשות חור בעיגול השני. אני ממשיכה, לא ביחד, ככה. הנה, עשיתי עכשיו חור. האם אני יכולה להכניס סיכה? אני יכולה להכניס סיכה. מצוין, בדקתי. עכשיו, אני לא גוזרת חצי עיגול, אני צריכה קצת לעשות את הקו קצת מעבר חצי עיגול, ככה. הנה, ואז אני גוזרת מעל חור. שעשיתי לסיכה. זהו. ככה. עכשיו בוא נבדוק אם זה עובד. עובד מצוין. עכשיו חלק הזה, אני אהפוך את זה ככה. חלק הזה זה חנוכיה, וחלק הזה זה יצא לי חנוכה שמח. אז עכשיו אני מתחילה להכין. קודם כל חנוכיה. באמצע שמש. הנה ככה. באמצע יש לי שמש. עם הרגל נעשה אותו, ככה, לא עד הסוף. עכשיו, ופה אני צריכה לדעת שיש לי 4 נרות. 1, 2, 3, 4. ואז מחברת. הנה, 4 נרות מצד הזה. עכשיו, אותו דבר מצד הזה. 1. 2, 3, 4, מחברת. עכשיו בואו נסגור את זה ככה, גם למעלה, גם למטה. עכשיו אני מחברת. 1, 2, 3, 4. קצת נעשה את זה יותר יפה, קצת נדגיש משהו ככה. יפה, החנוכיה שלי מוכנה. עכשיו אני רוצה לעשות מסגרת. ופה למעלה, אני כותבת חנוכה שמח. אני כותבת חנוכה שמח. ואני יכולה לעשות מסגרת מסביב. במקרה הזה, בסדר, אני אעשה. הנה, אני עושה פה מסגרת עם הקשתות. קשת, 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 קשת. וממשיכה לעשות גם פה, כן, ככה, בודקת שלא להתבלבל, כי יש לי פה עכשיו גם חושך. הנה, אני מסמנת פה, ואז עושה פה גם קשת. שנייה, קשת, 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 קשת. הנה, עכשיו חנוכה שמח. אני יכולה לכתוב פה, לצייר פה סביבון אחד, סביבון שני. זהו, אפשר לצבוע את כל זה, איך שבא לנו. אפשר לקשט, אפשר לעשות עיגולים, איך שמתחשק לכם. אפשר להשתמש במדבקות, לעשות רקע צבעוני. עכשיו אני אסמן בעיפרון איפה העיגול שלי
מסתיים, העיגול הראשון, החצי העיגול, ואז אני מסובבת, עכשיו ככה, סיבבתי, ואז עכשיו אני כבר רואה שיש לי מקום לעשות נרות, אז אני מתחילה לעשות נרות, הנה, אני שמה פה שמש עם להבה, נר אחד, נר שני, נר שלישי, נר רביעי, נר חמישי, נר שישי, שביעי, שמיני, זהו, לעבוד. נותנת רמז שזה כבר לילה, כוכבים, כוכבים. עכשיו, קצת עדיף לעשות רקע, אני לא אשקיע ממש ברקע בצביעה, אבל כדאי לעשות קצת רקע, לצבוע קצת לעבוד בצבע אדום, ככה קצת רקע, ומה שנשאר לי זה רק לחבר שתי עיגולים, הנה עשיתי ככה, אני מכניסה את הבחור סיכה מתפצלת, פותחת, ואז עכשיו המוכן. סיימתי, סיימתי, חנוכה שמח, מדליקים את הנרות של חנוכה בערב, אפשר לשחק, ככה וככה. עכשיו, אני לא השקעתי בצביעה, תשקיעו קצת בצביעה, קצת, שיהיה לנו לילה כמו שצריך, שיהיה לנו גם האותיות האלה מושקעות ויפות, וגם מסגרת אפשר לעשות. הרשמו לערוץ שלי, ישתפו, להתראות, תהנו מיצירה, ביי.